אנחנו מתקרבים לראש השנה וליום הכיפורים, וצריך לעשות הכנות רוחניות, נפשיות, לסדר לנו את הטיעונים לפני שנכנסים לדין. אז אוספים את כל החומר ו מקבלים החלטות איך צריך להגיש את העניינים, איך נכנסים לדין. ואני רציתי לדבר על שני דברים כלליים ששייכים לאופן שבו אנחנו צריכים, מבחינת ההרגשה שלנו, מבחינת הבניין הרוחני שלנו, להיכנס איתו ל עבודת הקודש של הימים הנוראים. הדבר ראשון, הבאתי לכם כאן איזשהו מאמר שהוא מבוסס על שיעור של הרב טאו, והאמת היא שהמסקנה שלו מוזכרת גם בעמוד הראשון של הספר ויהי אדם אמונה, אבל כאן הדברים כתובים בדגש מיוחד, במקורות מיוחדים, שחילקתי לכם את זה שאחרי השיעור תקראו את כל המאמר, מאמר חשוב, יפה. אני רוצה בשיעור רק להזכיר את הנקודה העיקרית שעומדת ביסוד הדברים. תראו בעמוד הראשון, הרב מביא מדרש שרש"י כבר מביא אותו, אבל הסיטואציה, כן, דוד עומד לפני שאול שמתפלא איך דוד לוקח על עצמו להילחם נגד גוליית, איך הוא לוקח האחריות בעצם לסכן את כל עם ישראל. זה לא משחק ילדים, זה לא אני מוכן לנסות, אם הוא יפסיד אז זה כישלון של האומה. ודוד פה בעצם, שאדם שלא נוסע בקרבות עד היום, לוקח על עצמו להיות נציג של עם ישראל במאבק מול גוליית, ושאול שואל אותו, מה, איך אתה נכנס לעניין? על סמך מה אתה חושב שאתה מסוגל להכות את גוליית? אז בפסוק כתוב, כן, שדוד אומר, השם אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני וכו'. המדרש מסביר את הדברים. אומר המדרש, יודע אני שלא לחינם נזדמן לי הדבר ההוא, אלא שלעתיד אני בא לידי כיוצא בה לתשועת ישראל ואסמוך עליה ואצא. ומוסיף המדרש, וזה אחד משני צדיקים שניתן להם רמז וחשו להשכיל הדבר, דוד ומרדכי, שנאמר, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני החצר, אמר, לא לחינם עלתה בצדקת זו שנתפסה למשכב הראל הזה, שידע לעמוד לישראל ביום צרה. כל השיחה הזאת היא מסתובבת סביב הביטוי הזה, לא לחינם. כלומר, המבט האמוני על העולם, על החיים, על עצמנו, זה לא רק להאמין שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מצרים ונתן לנו את התורה ואנחנו חייבים בכל התורה. גם לא רק להאמין שהנה עכשיו אנחנו בזמן של גאולה, באים לארץ ישראל וכו'. המבט שהרב צבי יהודה היה קורא לו אמונת איתנו, האמונה בזה שיש השגחה אלוקית, והשגחה אלוקית היא מובילה את מה שקורה, והיא גם השגחה פרטית על כל אחד ואחד מאיתנו, ועל פי זה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו, מה תפקידי לעת הזאת?
הרב בעולת ראייה מסביר את התפילה המיוחדת שאנחנו אומרים כן, בימים נוראים ובראש שנה, אלוקיי עד שלא נוצרתי איני כדאי. ועכשיו שנוצרתי, אני לא יודע, מתקשה להגיד את המילים, כי לא נוצרתי, תכף אני אסביר, אבל עד שלא נוצרתי איני כדאי, דבר פשוט. כל זמן שלא היה בי צורך בעולם, אז לא הופעתי כאן, קדוש ברוך הוא. הוא לא רק מנהיג את העולם באופן כללי. יש השגחה מדויקת, כל נשמה ונשמה, מתי היא צריכה להופיע בעולם, ובשביל איזה תפקיד. וכל נשמה, הזמן שבו היא מופיעה בעולם, זה הזמן שהמציאות הכללית היא בדיוק זו שהאישיות הפרטית, הנשמה הפרטית הזאת יכולה וצריכה לפעול ולקדם ולהאיר את אור השם בתוך המציאות הזאת. ואם אנחנו לצורך העניין נולדנו בדור הזה, סימן שהשליחות המיוחדת של נשמתנו היא שייכת דווקא לדור הזה. ואמונה בהשגחה זה אמונה שכל מה שקורה לי זה גם כן מאת השם, ואנחנו צריכים לשים לב מה הקדוש הוא אומר לנו. ויש הרבה אנשים, לכן פה המדגש, המדרש כל כך מרגיש צור להדגיש את דוד ומרדכי, שהקדוש הוא רומז להם. שהקדוש ברוך הוא בדרך החיים הפרטית ומה שעובר רומז להם כל מיני רמזים. והם לא נרמזים. כן, בגדול למשל, ככה מפרשים אומרים בפרשת התוכחה, והאם תלכו ידמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמת קרי. והאם אסונות על עם ישראל? ואנשים לא נרמזים מזה, אומרים זה היה במקרה. זה היה מקרה? טוב, אז אני אראה לכם מה זה מקרה. אני אלך אתכם בחמת קרי. ושוב אנשים אומרים, טוב, זה קורה, זה לחיים, מה לעשות, כן? יש ביטוי בגמרא. יש אדם נכנס לנחם אבלי. רחמנא ליצלן, הייתה תאונת דרכים, היה חולה, לא יודע. אז הוא אומר לאבל, טוב, מה אפשר לעשות? אלה החיים. אומרת הגמרא, זה נחמת דגידופה. כאילו, חיים הם מתנהלים במקרה, ואין מה לעשות, ואדם הוא שבוי בידי כוחות מקריים, שאין לו שליטה עליהם, וכל מה שקורה לו זה בפוקס, במקרה. זה גידוף. כי כל מה שקורה לאדם, זה הכל מעת השם. וכל מה שקורה לבן אדם, זה השם רומז לאותו בן אדם מה תפקידו בעולם, ועם מה הוא צריך להתמודד. ואם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. בעצם העובדה שריבונו של עולם הביא עליי מלחמה, זה ההוכחה ש... ריבונו של עולם חושב שאני יכול להתמודד איתה, וזה התפקיד שלי להתמודד איתה. כלומר, אני לומד מהמלחמה שני דברים. א', אני לומד שאם הקדוש הוא הביא לי את המלחמה הזאת, סימן שזה תפקידי כאן לעמוד ולהתנגד לדבר הזה, וב', שהקדוש ברוך הוא שלח את זה אליי, כי הוא סבור שאני מסוגל. ויוצא, שאם אני לא ממלא את התפקיד הזה, אז אני עושה שתי דברים רעים. הדבר הראשון, אני באמת לא מממש את עצמי. אני לא מוציא לפועל את מה שהקדוש ברוך הוא נתן בי. אני לא מאמין מספיק בעצמי, ואני לא מבטא את עצמי. אבל יותר גרוע, כיוון שכל המלחמה הזאת היא באה, מפני שאני הייתי כאן,
והיה תפקידי להתמודד איתה, ועכשיו לא התמודדת, אז כל מה שהמלחמה הזאת גורמת רעה, זה באשמתי. כי אני הייתי יכול למנוע את הרעה הזאת. כן, זה מה שהרב מסביר במקום אחר, שכל מי שיכול להוכיח את בני ביתו ולא הוכיח, הוא נתפס על זה. טוב, אז צריך להוכיח, לא הוכיח, לא יפה שלא הוכחת, אבל למה אני נתפס על הרעה? אומר שם הרב את החשבון הזה. כל מה שהרעה הזאת הייתה יכולה לצמוח במציאות, זה מפני שבמציאות היו גורמים שהיה בכוחם לדכא את הרעה הזאת. והקדוש הוא שלח את הרעה הזאת כדי שהגורמים האלה יתמלאו כוח וגבורה ויעשו קידוש השם ויעשו טוב על ידי התגברות על הרעה הזאת. וכיוון שהם לא מילאו את תפקידם, אז עכשיו אותה רעה שבאמת תפקידה היה לגדל אותם, היא עכשיו עושה נזק. והנזק הזה בגלל שאתה לא מילאת את תפקידך. ולכן אתה נתפס על הדבר הזה. ההבנה שכל מה שאדם יכול להתמודד איתו ולהתגבר עליו, אז זה לא רק שזה מימוש עצמי שלו, זה השליחות, זה התפקיד. אם הוא לא יתגבר עליו, אז כל מה שהדבר הזה יתפשט לרעה, זה באשמתו. כי אין הקדוש הוא שולח רע, אלא אם כן יש גם במציאות הכוח שאמור להגביל את הרע. אבל אם הכוח הזה לא ממלא את תפקידו, אז הוא אחראי להתפשטות של הרע מעבר למה שהיא הופיעה. דוד המלך זה לא שגרתי בכלל שאריה יוצא לטרוף עדר ביום שהרועה נמצא שם. קודם כל, עצם הדבר שפתאום בצהרי יום מהיער יוצא אריה ונכנס לאכול ארוחת צהריים בעדר שיש שם רועה, זה דברים שכנראה לא היו שגרתיים. ב', יש פקל הוראות קבע לרועים. אתה רואה אריה? ישר לנוס על נפשך, או לטפס על עץ גבוה שהוא לא יכול לעלות לשם, חכה שהוא יגמור ארוחת צהריים וילך, ואז תאסוף את שירית העדר. למה? כי אדם עם בלי נשק חם, איך הוא יכול לנצח אריה? שמשון, זה מקרה יוצא דופן, אדם לא מנצח אריה, לא עם ידיים חשופות וגם לא עם סכין. ודאי שזה סכנת נפשות, וההלכה אומרת שמקום סכנת נפשות, אז ודאי שעדיף שהאריה להפסיד את הערך הממוני של סאו 2, הוא לא יכול לדחוף את כל העדר, יאכל סאו 2, ובזה אני מונע מעצמי סכנת נפשות, פיקוח נפש. לכן באמת הוראת הקבע לרועים, אם מגיע אריה או דוב, אל תתעסק איתם. לא שווה לסכן את החיים שלך, זה מסוכן מדי, ותן לו לגמור את הארוחה שלו, ואחר כך תדווח על סה אחד פחות, וזהו. יכול להיות שהיו לדוד אירועים כאלה בעבר, והוא נהג לפי הפקל. האירוע הזה, כן, הוא התרחש אחרי ששמואל משך אותו למלך. ומרגע ששמואל הנביא משך את דוד למלך, רוח אחר הייתה עמו. ואז הגיע אריה, זה דבר לא שגרתי, ודוד מרגיש בתוכו כוחות אדירים. הוא כועס על העוול שהאריה הזה רוצה לפגוע בצאן אביו, והוא מרגיש אחריות של בן ששומר את צאן אביו, והוא הרגיש שהוא נדחף מקרבו ללכת להתמודד עם האריה מתוך איזשהו ביטחון שאני אתגבר עליו. אני חושב שאם הוא היה הולך לשאול פויסק האם הוא צריך לעשות את זה,
היה מקבל הנחיה הלכתית, אל תעשה את זה. אבל היה שם איזשהו רגע נדיר, שדוד התמלא ברוח גדולה, באמונה גדולה, ובלי לחשוב הרבה, שלף את הסכין, הסתער על האריה, וחיסל אותו. אחרי שהקרב נגמר, דוד התחיל לגרד בראש. מה קרה פה בעצם? שני דברים הוא לא הבין. האחד, מה קרה לו שהוא התבלבל והלך להיאבק נגד האריה? הוא בדרך כלל אדם רציני, אדם שקול, אדם אחראי. מה זה פתאום הדבר הזה להסתער על האריה? ובאמת, איך הוא פתאום ניצח את האריה? ואז דוד הבין שזה לא בחינם. שכנראה הקדוש ברוך הוא רצה לרמוז לו. שכשיש רוח גדולה אפשר לנצח גם אריה. והרוח הזו זה רוח גבורתא מן קדם השם. הדבר הזה מופיע בעוד שני מקומות. האחד זה מופיע בש"ס. בסוגיה באמת, הגמרא באה ומציע, עידנה, מה תפקיד רואה שרואה אריה? האם אפשר להאשים אותו? הגמרא שם זה יותר מסובך, הגמרא מדברת על רואה שעזב את העדר, ואז בא אריה ולקח. ואחר כך יש ויכוח בין הרואה לבין הבעל של הכבש, האם הוא אחראי על מה שהיה או לא? כי הרואה אומר, ואם הייתי שם, אז מה? הייתי יכול לעזור לך? הייתי בורח. זה הפקל. אומרת הגמרא, אולי אם היית שם, היה לך ניסה זוטה. ושם הגמרא מחלקת בין שני סוגי ניסים. נס אחד, הנס של העיזים שניצחו את הדובים שהתנפלו עליהם והביאו לרבי חנינא בן דוסא את הדובים בקרניים שלהם. הגמרא קוראת לזה ניסה רבה. אבל נס כזה שתוספות שאומר, היית מתמלא ברוח גבורה ודעת להילחם. איך נלחמים? עם גבורה ועם תושייה. נו, מסתום דוד. גם נקט באיזשהו תכסיס בשביל להיאבק באריה הזה, לא חשוב כרגע לצייר איך. אבל, וזה שאדם מתמלא לפתע רוח, גבורה ודעת, להילחם, והוא מצליח להילחם דבר שבדרך הטבע לא קורה, כלומר בדרך הטבע אין רוח כזאת, ובדרך הטבע גם אין ניצחון כזה, ואם אדם מתמלא רוח גבורה ודעת, וזה שולח אותו למלחמה בערב ונצח, אומרת הגמרא, זה ניס הזוטה. זה נס. זה נס שבדרך הטבע. העיזים שניצחו את הדובים, זה נס גלוי, זה נס שנגד הטבע. בעיזים לא יכולים לנצח את הדוב בדרך הטבע. אבל אדם שמתמלא בגבורה ודעת, יכול להתגבר על האריה בדרך הטבע. וזה נקרא בגמרא ניס הזוטה. המקור השני זה הרמב״ם המפורסם ממורה נבוכים, שאני הרבה פעם מביא אותו, שהרמב״ם מדבר בפרק שלישי, חלק שלישי של מורה נבוכים על מדרגות הנבואה, אז הוא אומר, המדרגה הראשונה של הנבואה, זה שאדם מתמלא רוח השם להושיע את ישראל או לעשות מעשה גדול. ולא כל דבר שאדם עושה זה מיד רוח השם, אבל כשאדם מתמלא רוח פנימית לעשות דבר גדול, זה רוח השם. והאמת היא שהרמב״ם לקח את זה ממי שקדמו, זה יונתן בן עוזיאל שתרגם את התנ״ך, ובתרגום התנ״ך של יונתן בן עוזיאל רואים דבר מאוד מעניין, שכל מקום שהביטוי רוח השם מתייחס למשהו רוחני, לנבואה, לרוח הקודש, אז יונתן בן עוזיאל מתרגם רוח נבואתה, מן קדם השם. אבל בכמה מקומות בנושא השופטים ותצלח עליו רוח השם ורוח לבשה את המסאי ותצלח עליו רוח השם והלך ועשה כך וכך, בכל המקומות האלה
יונתן בן עוזיאל מתרגם, רוח גבורתה מן קדם השם. שזה בדיוק מה שהרמב"ם מסביר, שיש רוח השם, שזה ניסא זוטא, שזה מעין סוג מדרגה כזאת של המדרגה הראשונה של ממדרגות הנבואה, שהקדוש ברוך הוא שולח לאדם רוח גבורה להילחם ולהצליח. דוד המלך זה ישב שם אחרי הנס הזה, והוא הבין שהוא זכה לרוח השם, שהוא זכה לניסא זוטא. עכשיו דוד גם הבין שהקדוש הוא לא עשה לנו ניסא זוטא בלי שלחסוך לו 1,000 שקלים של מחיר זה. עם כל הכבוד לישי וזה, הקדוש הוא לא מחלק ניסים מה שנקרא סתם. אם הקדוש הוא עשה לו נס, כולו בשביל להציל זה, אין ספק ניסים נעשים של מטרות גדולות. הבין דוד שריבונו של עולם שלח את האריה ומילא אותו רוח ונתן לו גבורה ודעת להילחם ונצח את האריה כדי לרמוז לו, תקשיב. הרי הוא כבר נמשך למלך על ידי שמואל. להיות מלך פירושו של דבר שאתה יכול לעמוד בפני דברים שכאילו אי אפשר להתמודד איתם. ההרגלים הרגילים, פקל רואה, לברוח מאריה. גם עם ישראל, מי המנהיגים שלו? יש מעלה מנהיגים מאוד מאוד רציונליים. הם כל הזמן מסבירים לנו למה אי אפשר. אי אפשר כי האמריקאים לא מסכימים, וכי זה מסוכן, וזה יכול ללבות את האש, וזה... הם כישרונים מאוד בלהסביר למה אי אפשר. אבל צריך גם מלך שגם יכול לשנות את המציאות. וכיוון שדוד המלך הוא המלך שאמור לשנות את המציאות, להוביל את המציאות קדימה, אז ריבונו של עולם עושה לו נס בשביל שיגיד לעצמו, לא בחינם עשה איתי הקדוש נס. יבוא יום ואני אצטרך לזכור את זה, לא לפחד, להתמלא רוח גבורה ולהילחם. וכשהוא ראה את גוליית, עוד לפני שהוא בא לשאול, והוא ראה את המצב העלוב הזה, איך שכל הצבא הישראלי ככה עומד מול גוליית, והפלישתים צועלים, וגוליית עומד, מחייך, מחרף את מערכות ישראל. הוא התמלא שוב. בכעס, בזעם, מה? איך יכול להיות? העוול הזה. הוא מתחיל להסתובב בין הלוחמים, רגע, מה קורה פה? איזה חילול השם, איזה ביזיון, איזה חרפה. וכולם אומרים לו, טוב, תראה, צריך להיות ריאליסט, נכון? צריך להתחשב בנתונים, אי אפשר ללכת עם הראש בקיר. ואז הוא נזכר, והוא מבין. שזה, בשביל זה הקדוש הוא נתן לו רמז. עכשיו הוא צריך לפרוע את החוב. והלך לשאול, אני אלך. אומר לשאול, מי אתה? אומר לו, כן, הקדוש ברוך הוא נתן לי רמז, גם את הסה, גם את הארי וגם את הזה ייקח עבדיך. מביא פה הרב צבי דבר מעניין בשם הגר"א. יש ספרים, זה דבר מאוד נדיר, שיש, כן, בתנ״ך יש לפעמים כמה מילים, זה קריא וכתיב. יש ספרים שאומרים שהארי נשא את זה מן העדר. כתוב שם זין ה. אבל כל המפרשים, כל המגיעים מתקנים, אומרים לא, זה היה כתוב, זה פשוט טעות דפוס, הארי נשא את הסה מן העדר. אומר הגר"א, הגרסה זה היא רומזת למשהו. שדוד המלך, אחרי שהוא גבר על השה,
הוא שאל את עצמו, קודם כל, הוא צריך להודות להשם. הוא היה בסכנת נפשות, וניצל. אדם שנלחם עם אריה, זה סכנה עצומה, והנה הקדוש הוא עשה לו נס, הוא ניצח את אריה. מה הוא עשה, אומר הגר"א, הוא קנה את השה הזה מאבא שלו, בכסף מלא, והלך והקריב אותו קורבן תודה להשם. קורבן תודה זה סוג של שלמים, בשלמים האור הולך למקריב. אז דוד אחרי שהוא הקריב את השה קורבן תודה להשם והודה להשם הנס שעשה לו, השתמש באור, עשה מזה מעיל והלך עם המעיל הזה כל הזמן. בשביל מה? לא לשכוח את מה שקרה, להיות לבוש בזה, כן? המידות של הנפש, זה המלבושים, נכון? המידות זה מלשון מדים. דוד המלך הבין שמה שהקדוש הוא רמז לו, שהוא עכשיו צריך להתלבש במידת הגבורה בשביל הושיע את עם ישראל. אז הוא התלבש במעיל הזה בשביל שיהיה כל הזמן חדור בהכרה, ריבונו של עולם יעזור, אתה בא אליי, כן? בחרב ובחנית ובכידון, ואני בא אליך בשם השם אלוקי מערכות ישראל אשר חירבת. היכולת של דוד להגיד, אני בא אליך בשם השם, זה מפני שהוא היה לבוש במעיל הזה, שכל הזמן הזכיר לו שהתמניתי למלך, עכשיו ריבונו של עולם יעזור לי להושיע את עם ישראל. אחד משני צדיקים שנתן להם אצל מרדכי, זה אפילו יותר קיצוני. אסתר נלקחת לבית המלך. מרדכי מאמין שהעולם הוא לא הפקר, וצדקת כזאת כמו אסתר שהוא מכיר אותה טוב, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יעשה לה דבר כזה נורא, לקחת אותה למשכב, למלך הערל, הגוי, התמה הזה. לא יכול להיות דבר יותר נורא לאישה מאשר להילקח אל הבית של הפרה הזאת. מה, למה השם עושה דבר כזה? יש פה סוד. ומרדכי מבין שהוא צריך, הקדוש הוא רומז לו. תשים לב מה שקורה שם. הוא עוזב את הסנהדרין ומעביר את מקומו רוב היום ומסתובב בשער המלך של לקלוט, לשמוע, להבין מה קורה שם בחצר המלוכה ולדעת מה יהיה עם אסתר. הוא קיבל החלטות. אצל דוד זה יותר קל. טוב, שאני לא אשכח. עשה לעצמו מעיל. לא ישכח מה שקרה. מרדכי, לא סתם שהוא לא רוצה לשכוח. הוא עזב את מה שהוא עשה. מה יש למרדכי לעשות בשער המלך? מה זה שער המלך? שם זה, כן, כל מלככי הפנחה וכל הפוליטיקאים וכל מי שרוצה טובה מהמלך, כולם נדחפים שם, מקום מגעיל. מה יש לצדיק כזה, תלמיד חכם כזה גדול, לעשות שם בשער המלך? שער המלך זה המקום של הבזז. כל מה שקורה בתוך הארמון שם, יודעים שם בשער המלך. אז מרדכי מבין שזה תפקידו. אז הוא עוזב את מה שהוא עשה עד אז, והוא הולך לשבת בשער המלך. ואז הוא שומע על בקתן ותרש, שלא נזהרים מפניו כי הם לא יודעים שהוא מהסנהדרין, והוא יודע 70 לשון. אז הם דיברו תרשית, והם חשבו שאף אחד לא מבין אותה, וככה התגלגלו הדברים על אותו לילה שנדדה שנת המלך, ומשם ואילך, כיוון שאכילות על לנפול לפניו, נפול טיפול לפניו, והכל, הכל, הכל בגלל שהוא נרמז.
ריבונו של עולם רומז לנו כל הזמן מה הוא רוצה מאיתנו. במאה השנים האחרונות, כל הזמן אנחנו רואים ניסה זוטה, שכבר בהיקפים שלו ובכמויות שלו הוא הופך להיות לניסה רבה. כלומר, זה הרבה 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 ניסה זוטה. הרבה הרבה ניסים ונפלאות שהכל מופיע בדרך הטבע. אבל כל המציאות של מדינת ישראל היום היא מציאות דמיונית. מדינה קטנטונת בגלובוס, בתקופה של הגלובליזציה, ועם עוצמה כזאת, עם כלכלה יציבה כזאת, עם עוצמה מדעית כזאת, עם עוצמה צבאית כזאת, אם נדבר על אקטואליה, אז כן, כולכם יודעים, דיברתי פעם עם אדם שהוא קרוב לעניינים האלה. אובמה, כמו שאתם יודעים, הוא לא בדיוק אוהב מאוד את ביבי נתניהו, וישראל זה לא בראש מעייניו. אני כבר לא יודע אם אי פעם היה נשיא שכל כך היה אנטי-ישראלי כמוהו. אז למה הוא מוציא מהכיס בעידן כלכלי כל כך קשה 38 מיליארד דולר? התשובה היא שארצות הברית זקוקה לנו בהרבה מאוד היבטים. והיא מקבלת את התמורה של הכסף הזה בכמה וכמה פרמטרים. אני מספר תמיד רק דבר אחד שהוא קצת פחות ידוע לצעירים. ברוך אתה אדוני אלוהינו העולם שהכל נהיה בדברו. הרעיון הזה של פרויקט חץ, זה רעיון שהגה אותו הנשיא ריגן לפני 35 שנה. ובאותה תקופה, רוסיה הקומוניסטית, היו לה טילים גרעיניים ופצצות אטום, פי שתיים או פי שלוש מארצות הברית. כי הרוסים את כל המשאבים הכניסו לצבא בלי שום שיקול כלכלי, בסוף באמת פשטו את הרגל, אבל באותה תקופה הכמות של הארסנל האטומי שלהם זה היה דמיוני. ואז ריגן קיבל החלטה אסטרטגית והקצה 12 מיליארד דולר לעשות מחקר, קרא לזה מלחמת הכוכבים, כמדומני, שאיך אנחנו נבנה טילים כאלה שיוכלו לפוצץ את כל הטילים הרוסים לפני שהם בכלל מתקרבים לארצות הברית. שנים עבדו כל החוקרים בארצות הברית ולא הצליחו. בשנת 91, כמדומני, זה היה כבר קרוב לעשר שנים, שמונה שנים אחרי שרגן העמית התוכנית הזאת, הדבר הכי טוב שהיה להם לתת לנו בשביל להתמודד מול הטילים של העיראקים זה הפטריוט, שזה טיל מאוד עלוב והוא בכלל לא דומה לטכנולוגיות של חץ. אבל אז בעקבות הדבר הזה, ישראל הציעה לארצות הברית עסקה. אתם יודעים מה? חלק מהכספים שאתם משקיעים במחקר למלחמת הכוכבים, בואו תנו לצוות החוקרים שלנו ואנחנו נשתתף במחקר שלכם. ארצות הברית העבירה לנו כסף, אנחנו התחלנו גם כן לטפל בזה, ואנחנו מצאנו את הפתרון ואנחנו בנינו את הפרויקט הזה שהאמריקאים מקבלים אותו מאיתנו. כל הטכנולוגיות של חץ זה פיתוח ישראלי מקורי עם מימון אמריקאי, כי האמריקאים התחילו עם הרעיון שצריך להגיע למצב הזה. זה נשק אסטרטגי במובן שמשנה את כל המפה. כן, אנחנו עדיין באמצע עבודה, כידוע, כי אנחנו צריכים לייצר משהו כזה שיוצר לא רק נקודתי אלא מסך, מול 100,000 טילים של החיזבאללה, אבל זה שמדינת ישראל, כמדינה קטנטונת, עושה פריצות דרך, שמדינה ענקית כמו ארצות הברית לא מצליחה לעשות אותה, הכמויות
של ניסה זוטה שמתחוללות חדשים לבקרים בתוך עולמנו. כי ריבונו של עולם רוצה לגאול את עמו, ומעט השם הייתה זאת היא נפלד בעינינו, זה צריך לעורר אותנו, לשאול את עצמנו האם אנחנו ממלאים את תפקידנו כאן והיום. אשתף אתכם בחוויה שאני, סימן שאלה שאני לא יודע להתמודד איתו, אולי מישהו מכם יביא לי דבר. כל שנה שאני מגיע לתפילה הזאת, אלוקיי, עד שלא נוצרתי, אני כדאי. ועכשיו, שנוצרתי כאילו לא נוצרתי, אני לא מבין איך יהודי לא יכול להגיד כאילו לא נוצרתי. בסוף, כל אחד מאיתנו התפלל כמה תפילות, והניח כמה פעמים תפילין, וגם עשה כמה דברים טובים בעולם. בסדר, אנחנו לא... אולי, אז אולי זה כאילו כוונת המילים, אבל המילים הן חריפות, כאילו לא נוצרתי. אני לא מצליח אף פעם להגיד את המילים האלה, כאילו לא נוצרתי, כי יש לי הרבה ביקורת על עצמי, אבל לא עד כדי כך שאני אגיד כאילו לא נוצרתי. סתם, אם מישהו ראה פירוש לביטוי הזה כאילו לא נוצרתי, אני קראתי ברב, הרב אומר, עכשיו שאני לא ממלא את תפקידי, איני כדאי. אז אם נדייק ברב, אולי הרב מתכוון להגיד ככה. כן, עכשיו בזכות שאני רואה את המבטים שלכם, אז אני... אולי זה מה ש... מתלמידה יותר מכולם. אולי כוונת הרב לומר שכל זמן שאני לא ממלא את השליחות שהשם נתן לי, אז כאילו לא נוצרתי, כאילו נוצרתי בשביל השליחות הזאת. עד שאני לא אמלא את השליחות הזאת במילואה, אז יש דברים שחסרים בעולם, כי הדברים האלה הם באו בשביל השליחות שלי, ואם אני לא ממלא אותה, אז יש חסרונות גדולים בעולם. אז כאילו לא נוצרתי, זה לא שכאילו לא נולדתי, אלא לא מילאתי את התפקיד שעליו נוצרתי. אולי זו הכוונה, כי הרבה פעמים אני אומר לאנשים, ואני חושב שאורות התשובה מלא בזה, שאחד הדברים היותר מסוכנים זה ביקורת עצמית, יותר מדי חריפה, כי היא גורמת לאדם שהוא לא יאמין בעצמו, וזה עצמו היצר הכי גדול. ואני אומר, כמו שיש מצווה דאורייתא, בצדק תשפוט את עמיתך, קל וחומר שיש לאדם גם מצווה בצדק תשפוט את עצמך. והבסיס של התשובה זה האמון שאדם נותן בעצמו. אחרת איך, מאיפה יהיה לו כוח לחזור בתשובה, אם הוא לא מאמין בעצמו. לכן, אני גם פה חושב די בביטחון, שאין כוונת הרב שאדם יגיד, כאילו נוצרתי, לא עשיתי כלום בחיים. לא, אני לפחות לא יכול להבין את זה ככה. אלא כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו, אני... שהקדוש הוא שלח אותי להיוולד בדור הזה. ואני רואה כל כך הרבה רמזים כלליים ופרטיים שאומרים לי מה צריך לעשות, האם אני ממלא את תפקידי. הרמזים, כמו שאמרתי, הם משני סוגים. יש רמזים כלליים על הדור, על התקופה, ואתם יודעים שאני רגיל לומר, ומאירים את העולם בתורה ומעשים טובים ובכל מלאכת עבודת הבורא. תורה זה תורה, מעשים טובים זה מצוות במובן הכי רחב, כי כל מעשה החסד ומה שקשור להרחבה של המושג של תרי"ג מצוות, ולא רק תרי"ג מצוות, כמו שכותב רבי אברהם אחי הגר"א, יש בתורה אלפי מצוות. התרי"ג זה הגדרה של דברים מסוימים, אבל יש בתורה הרבה מאוד דברים שהתורה מדריכה אותנו לעשות, לא כל דבר נכנס לתוך התרי"ג. אז מה זה, אחרי שהאדם הוא ממלא בתורה ומעשים טובים, אז מה זה מלאכת עבודת הבורא? אני חושב שזה בדיוק שייך למה שאנחנו מדברים, לראות מה הקדוש ברוך הוא עושה בדור הזה, על מה הוא עובד, מה הפרויקט שלו בדור הזה. בכל דור ודור.
יש לקדוש ברוך הוא הנהגה שמיוחדת לאותו הדור. הפרויקט של ריבונו של עולם היום זה לגאול את עם ישראל. והוא עובד שעות נוספות, ועושה דברים מדהימים. ובת קול מפוצצת בראשי ערים ואומרת, מי פעל עם אל יבוא ויטול שכרו. לכן זה מבחינת החשבון של הרמזים הכלליים. ויש גם רמזים פרטיים. רבים מאיתנו הם שואלים את עצמם, מה תפקידי בחיים? אז בזמן שהיה נביא, אז היו יכולים ללכת לנביא, והיה, הנביא היה אומר לאדם מה שורש נשמתו ובשביל מה נשמתו נשלחה לעולם הזה, כך כתוב בגר"א. היום שאין לנו חכמים, אז כשאדם הוא עמל בתורה והוא מרגיש שהמחשבה שלו והרגש שלו הכל מכוון לכוון לאמיתתה של תורה, אז כך הוא גם אחר כך יודע לקבל את ההחלטות מתוך מבט של תורה. כתוב בספרים על רבי חיים מוולוז'ין, שכל פעם שעמדה בפניו דילמה ציבורית, הכרעה קשה בעניינים ציבוריים, אז הוא היה נכנס לבית מדרש, יושב כמה שעות ולומד גמרא בעיון, ואחרי הכמה שעות האלה שהוא למד בעיון, אז הוא פרש לו לחדרו וניסה לחשוב איך להכריע נכון בשאלה הציבורית הזאת. כלומר, כשאדם עסוק בשאיפה גדולה, באימוץ כל כוחותיו לכוון לאמיתתה של תורת אמת, לכוון למה ריבונו של עולם רוצה בעולמו, אז מתוך כך הוא גם יכול להתבונן יותר בשאלות האישיות שיש לו מבחינת מה תפקידו כאן. וכן, הקדוש שולח לכל אחד רמזים, והרבה פעמים אנשים מוצאים את עצמם למשל, שגם כאן בישיבה למשל, אני יכול להגיד, אדם לא חשב שהוא רוצה להיות תלמיד חכם, אבל הגיע לבית מדרש, הוא פתאום רואה כזאת ברכה וכזאת התעוררות נשמתית, וכל כך הוא זוכה להתרומם. הוא רואה שקורה איתו משהו, פה משהו שהוא לא בפרופורציות שהוא ציפה שיקרו. אז שאלה אם זה לא רמז למה שהוא צריך לעשות, או להפך, כן? אדם, הוא לא חשב להיות בצבא הקבע, אבל הקדוש ברוך הוא מגלגל עליו, כן? סיפר לי פעם מישהו סיפור כזה, בוגר שלנו, שהוא טיפוס מאוד מאוד שקט. הוא היה באגוז, ובסדר, היה בצוות, היה לוחם, היה זה, כאילו אף אחד לא היה מכיר אותו עד סוף המסלול בכלל, כי הוא טיפוס כזה שקט ועשה את כל העבודה. פעם באיזשהו מבצע, אז הוא היה מפקד חוליה אחורית. זה היה תפקידו במבצע. והוא עם עוד שני חיילים סגרו על הכוח ונכנסו שם בלבנון לאיזשהו מבצע. לפתע, והוא בסדר, מסתכלים סביב, לפתע הוא מבחין 100 מטר ממנו שלושה מחבלים. אז הוא עושה בקשר את הפסט הזה, וכולם עוצרים, יורד למקום, ורואה שהמחבלים קמים והולכים אליו, מתקרבים אליו. אז הוא רק מדווח למפקד, מחבלים מולי, ואני אטפל בהם, וזהו. נו, המפקד כבר נלחץ, והודיע למפקד האוגדה, שיקו תמיר, שיש פה אחד וזה, ונתן לו את הזה של הבא שלו. בקיצור, מפקד האוגדה התקשר אליו בקשר, איפה אתה רואה אותם? כמה מחבלים זה? מה אתה עושה? מחבלים כבר 50 מטר ממנו, הוא יתחיל עכשיו לעשות שיחה עם מפקד האוגדה. אז הוא אמר לו בקשר, תסתום את הפה ותן לי לעבוד.
אז המפקד האוגדה סתם את הפה, והם הגיעו עד 20 מטר ממנו, ומכת אש אחת חיסלו את שלושתם. ואחר כך כל הגזרה דיברה על החייל האמיץ שהצליח חסל שלושה מחבלים ואמר לה מפקד האוגדה תסתום את הפה. בסדר, היום הוא סגן אלוף בגולני. זה מת השם. זה כאילו הרבה דברים שקורים לאדם בחיים הם קדוש חום נווט אנשים למקום שלהם. חבלה, נתתי דוגמה, כן, גם הישיבה בתורה וגם בצבא, אבל זה כך קורה בהרבה דברים. אדם צריך להקשיב לסימנים שהקדוש הוא נותן לו כדי לממש את התפקיד שלו בעם ישראל. וההקשבה הזאת, אני חוזר שוב על מה שאמרתי, לסכם אותה, היא בשני ממדים. הממד האחד, זה להבין טוב טוב את התקופה ואת הדור. זה שהנשמות שלנו נשלחו לעולם הזה דווקא בדור הזה, בתוך מציאות מאוד מאוד מורכבת, עם קשיים גדולים מאוד מבחוץ, ואני תמיד נוהג לומר שאני סבור שלמרות שהיום מדינת ישראל היא חזקה בעוצמות שאין לתאר, לא היה אף פעם כל כך עוצמות כאלה במדינת ישראל, אבל מצד שני הסכנות הקיומיות שיש לה מכל אויביה מסביב, גם הם היום בסדר גודל לגמרי לגמרי אחר ממה שהיה אי פעם. ומעבר לזה, הבעיה הכי קשה זה מה שקורה בתוך העם. מעולם עוד לא היה כל כך חד הפער העצום שיש בין העולם הליברלי החילוני הכללי ובין עולמה של תורה. הדברים כל הזמן רק מתחדדים ומתרחקים ומגיעים לפערים דמיוניים מבחינת ערכי המוסר וערכי התרבות וערכי החיים וניהול מדינה על פי זה. ומצד שני גם בהבנה של מה שנקרא הצד הפוליטי הביטחוני של תפיסת מה זה עם ישראל ומה זה ארץ ישראל ומה זכותנו לארץ ישראל ולאן צריך להוביל את העם במאבקים שלו. לחשוב שאחרי כל מה שעברנו, אחרי כל הסכמי אוסלו וכל זה, אני כל פעם שאני שומע ברדיו פוליטיקאי שמתחיל להסביר שאם אנחנו לא נעשה שלום מיד ולא ניקח את אבו מאזן, אז מי יודע מה יהיה פה? ואני שואל את עצמי, כמה חושך יכול להיות שאנשים לא לומדים שום דבר מכל מה שהיה, ואיזה פער מנטלי, רוחני, נפשי, אידיאולוגי צריך להתקיים על מנת שאנשים מסתכלים על אותו מציאות ואחד רואה את זה א' והשני רואה את זה ב'. זה פשוט לא יאומן איזה פערים, וזה לא פערים אינטלקטואליים. זה מתחיל משהו מאוד מאוד עמוק בנפש, בתודעה, בתפיסת היהדות, בתפיסת עם ישראל, בתפיסת ההיסטוריה, בתפיסת כל מה שקורה שם. זה אנחנו נמצאים בתקופה שיש בה פערים אדירים בהבנת החיים, המציאות, המוסר, התרבות, הפוליטיקה בתוך עם ישראל. בינינו לבין האחים שלנו, חרדים מצד אחד, חילונים מצד שני וכו' וכו'. אבל לשם נשלחנו. כלומר, התפקיד שלנו נגזר מזה. ואם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. ואם זה המצב היום שהוא כל כך חמור, סימן שאנחנו יכולים וצריכים להתמודד עם זה. לכן אני חושב שבחשבון נפש שלנו, לקראת ראש השנה, הדבר הראשון זה שאנחנו צריכים לשבת בתוכנו, כולנו יחד, כל אחד לעצמו, ולהגדיר לעצמנו שוב, מאין באת ולאן אתה הולך, לא רק במובן הכללי של הביטוי הזה, אלא במובן האישי, הספציפי, המדויק, כל אחד וחלקו בקרב הגדול הזה לגאולת עם ישראל.
זו הנקודה הראשונה שרציתי לדבר עליה לקראת ראש השנה, ותקראו אחר כך את המאמר הזה שהדפסתי, יש בו כל מיני הרחבות, אבל אני חידדתי דווקא את הנקודה שאותה רציתי להדגיש. עכשיו יש פה, הבאתי לכם גם דף שני. אני פעם לימדתי את המדרש הזה לשעיה כאן הבית מדרש? לא. טוב, אז אנחנו צריך לעשות זה כנראה כבר פעם באה, כי אני לא יכול להתחיל בשבע דקות דברים כאלה רחבים, אז אנחנו... אני ממליץ להכין גם את הדף הזה, את כל המקורות שלו, ועוד דפים שאני אתן לכם לשיעור הבא, כי השיעור הבא הוא השיעור האחרון לפני ראש שנה, נכון? טוב, אז אני גם בשיעור הבא, אני לא אדבר על ראש שנה, אני אדבר על ההכנות שלנו לראש שנה. שיעור מה זה ראש שנה, אני אתן בעזרת השם בשבוע הבא, ביום שלישי, פה לכל המוסדות ביחד. אז מי שירצה לשמוע את השיעור על ראש שנה פרופר, אז יהיה באיזה, נדמה לי יום שלישי אחרי הצהריים, קבעתי שזה יהיה פה לכל המוסדות ביחד, או בחדר אוכל לכל המוסדות ביחד, אני לא יודע בדיוק איפה זה יהיה. אבל ביום שני הבא אני רוצה להקדיש את השיעור להמשך הדיון שלנו עם עצמנו, איך אנחנו נכנסים לראש השנה, מבחינה הזאת שאנחנו עושים לעצמנו את החשבון נפש הראוי לקראת ראש השנה. תודה רבה.